כל הגן שלה. הם הלכו הרבה מאוד למים, הם הלכו כמעט כל יום, היא לקחה אותם בקיץ. סורי, I have a phone. Answer. כן? אם תוכל להתקשר בבקשה לקראת הערב, אני בישיבה. אני אענה לך ברצון. אני נמצא באזור, אני אמור להיות היום באזור, אני מירושלים, דיברתי איתך כבר, אני רק רוצה שתעשה לי תיאום, לראות את זה היום. מה אתה אומר? אני לא יכול, כי גר שם מישהו בסחירות. רק לראות את זה. אני לא יכול, אתה יכול לראות מבחוץ, הוא איננו. הבחור נמצא בחול, על אונייה, על הגולדן איריס. אוקיי, תודה. בבקשה. סורי, רגע. I have to close the phone. I forgot to close. That's it. Now, sorry. Close the phone. We can try. For the beginning? Yes. Okay. To go on. אוקיי, אז כמו שאמרתי, אמא שלי הייתה גננת של קיבוץ, ועלתה ב-48 היא הגיעה לקיבוץ, ואז היא הכירה את אבא שלי, התחילה רומן ביניהם. זה לדוגמה גן הילדים שלה, זה משנת ה-48 אמא? 49? לא, זה כבר יותר מאוחר. זה כבר יותר, אוקיי. פה כבר ורד הייתה. ופה אמא שלי גם, נכון זאת את אמא? כן. כן, מאיזה שנה זה? זה ורד פה בשנת 55. זה 55, כבר, כן, אוקיי. ופה זה תמונה מוקדמת, משנה יותר מוקדמת, כן, רואה את הילדים. זה אותו דבר. גם 55 פלוס מינוס? אוקיי, אוקיי. אלה התמונות של אמא שלי. מה שאנחנו בעצם רואים פה, זה תמונות של כל הילדים מתחילת הקיבוץ, ובכל השנים הראשונות של הקיבוץ, את ההתפתחות שלהם. ופה כתוב כשהיינו ילדים. עכשיו, אני רוצה שאמא שלי תגיד כמה מילים על הגן, כמה ילדים היו בהתחלה. אני אגיד לך ומצלם אותך? כן, כן, תדברי בעברית. אוקיי, אז... בקול חזק. ב-48, כן. כשאני באתי, כן. קיבלתי גן עם 7 ילדים. כל ילד היה בגיל שונה. זו הייתה כיתה ראשונה שלי. כי לא היו ילדים באותו גיל, אז לקחו כמה ילדים ביחד ואספו אותם. נכון. כן. עכשיו, הייתה לי מטפלת אחת. כן. ובגן, בבית הזה, הילדים אכלו וישנו. זה היה בית ילדים וגם גן ילדים. הכל היה והתקלחו, התרחצו. במבנה הזה. במבנה אחד. וההורים היו רואים אותם כל כמה זמן? הם היו הולכים אחרי ארוחת ערב. כן, להורים? להורים, לכמה שעות. וחוזרים לישון. ההורים היו באים להשכיב אותם. ההורים היו באים להשקיף את הילדים. זה מה שהיה נהוג בקיבוץ. ילדים לא היו גרים עם ההורים ולא ישנים עם ההורים. נכון. אוקיי. זאת הייתה לינה משותפת. לינה משותפת. לא משפחתית. כן. זהו. כמה שנים היית גננת פה? הייתי פה גננת עד 40 ועד 51. כשוורד נולדה. כן. ורד נולדה ב-1950. כן. 51 עזבנו. כן. עזבנו לכפר סבא. כן, ואז חזרנו לקיבוץ. חזרנו ב-54. והמשכת להיות גננת? המשכתי להיות גננת. אמרו לי, תבואי, אני לא רציתי לבוא. אוקיי. תבואי, שומרים לך את הגן, רוצים שאת תהיה הגננת. ואז הייתי הגננת. אוקיי. ו... עד איזה שנה? אז היו כבר יותר 24 ילדים. 24 ילדים. והיו לך כבר 2 מטפלות? והיו לי 2 מטפלות. כן. פה נדמה לי יש כאן. אוקיי. ואחר כך היו לי 3 מטפלות. איך חגים חגגתם, תחפושות, פורים, כל החגים של ישראל, פסח? עשיתם את זה כל החגים חגגנו. כמו שצריך, כמו שכתוב. כן, כמו שלמדתי. כמו שלמדת בסמינר של הגננות. אוקיי, פסח, היה סדר פסח, גם בגן שלי, וגן עם כולם ביחד. ומה היה הסדר יום בקיר? איך, היית קמה באיזה שעה? אני באתי מהחדר שלי, לא ישנתי. כן, באיזה שעה? לא ישנת בגן. הייתי באה, הייתי מביאה את האוכל, ארוחת בוקר. לילדים. לילדים, מחדר אוכל, הייתי לוקחת את ולגן. הגעתי לגן, כבר היו שם 3 מטפלות. 3 מטפלות. מטפלת אחת הקימה את הילדים, דאגה שהם ירחצו והתלבשו. כן. ואז התיישבו לאכול ארוחת בוקר.
אוקיי. היו כמה שולחנות, על יד כל שולחן ישבה, אני ישבתי וכל מטפלת. אוקיי. וסיימו סיימו ארוחת בוקר. ארוחת בוקר, התחילה עבודת הגן שלי. כן, העבודה שלי. פעילות, ללמד אותם, כל הדברים. פעילות, ריכוז בגן, סיפור, אוקיי. עבודה, ואחר כך הלכנו לים. כל יום הלכתם לים? כל יום, בגלל שיש לנו אוצר טבע כן. נהדר, נווה ים על שפת הים. הגן היה ממש קרוב. הגן היה כמה פסיעות, לא רחוק. כן. ואז כל בוקר, אחרי ארוחת בוקר, אחרי ריכוז שעשיתי, לים. יצאנו לים, כובעים, הנה, כן. בבקשה, רואים אותם בתוך המים, כולם עם בגדי ים, כובעים. בגדי ים. כמה שעות? עד ארוחת צהריים? אני חושבת ששעתיים מקסימום. שעתיים. בערך. אוקיי. שעתיים. אחר כך חזרנו. חזרתם לגן? אני הלכתי לחדר שלי, התקלחתי, החלפתי בגדים. כן. הילדים הלכו לגן. כן. שם חיכו להם המטפלות. כן. קילחו אותם והחליפו בגדים. וישבו לארוחת צהריים. אוקיי. אכלו ארוחת צהריים, אחרי ארוחת צהריים. הלכו לנוח. הלכו, לא. הייתה, או שלפני כן, אני כבר לא זוכרת. לא, קודם, לפני ארוחת צהריים הייתה עבודה. עבודה, משחקים בגן. אוקיי. כל מיני משחקים והציורים ועבודת ידיים. ואחר כך הלכו לאכול ארוחת צהריים, שם באותה צורה. שולחנות. אחרי ארוחת צהריים. אותו דבר, ארוחת צהריים. הילדים קיבלו אוכל מצוין, ואכלו בסדר, ואחר כך הלכו לנוח. לנוח. ואז אני הלכתי לחדר שלי לנוח. לנוח. ואז חזרתי בשעה 4 בערך, לתת להם ארוחת ערב. כן. ואז הייתי כבר לבד, או עם עוד מטפלת, יכול להיות, אני לא זוכרת. כן. ואחרי ארוחת ערב, הם הלכו להורים. להורים, לבקר אותם. לחדרים, להיות איתם. ואז ההורים היו מחזירים אותם. היו כמה שעות עם ההורים. כן. וקיבלו שם את הפירות, כן? כן. כי ארוחת הערב הייתה ב4. כן. אז בערב. אז בערב. וההורים באו להשכיב אותם. כן. ו... וההורים היו נשארים איתם עד שהם נרדמים? עד שהם נרדמים. יושבים לידם, ליד המיטה, מקריאים להם סיפור, או... איך שכל אחד היה רגיל. זה רק יש סיפור עם אח שלך. כן, עם אח שלי צחי, כן. שאבא שלך נרדם, והוא הלך הרי להשכיב אותו, אז הוא נרדם, וצחי אמר, אבא, תקום, אתה צריך להשכיב אותו. אוקיי, בסדר. אז, ומה עוד את רוצה לספר? מה עוד את רוצה לספר על הקיבוץ? על עצמי. על עצמך, על הקיבוץ. שבאתי ב-48. איך הכרת את אבא? קיבלתי חדר בצריף, שהצריף היו בו 4 חדרים מצד אחד, 4 חדרים מהצד השני. את היית הצברית היחידה. היחידה. כולם היו מפולין או מכל מיני מדינות. את היית מפולין ומצ'כיה. היחידה שנולדה בישראל ובאת לקיבוץ. בדיוק. אז איך קיבלו אותך? יוצא מן הכלל. כן. שמחו מאוד, הלכו לקראתי. מה שרציתי, קנו לגן, משחקים, ומה שביקשתי סידרו לי. אוקיי. ואפילו היו לי שפנים. שפנים? קצת, כן. בפינת חי, שפינת, אוקיי. אוקיי. כן. היה לי חדר. כן. בחדר הייתה מיטה, ארון, ושולחן וכיסא. זה הכל. מקלחת הייתה משותפת. לכמה? לכל המבנה הייתה מקלחת ושירותים? לכל הקיבוץ. לכל הקיבוץ, מקלחת אחת. לנשים. אוקיי. הייתה מקלחת. לגברים מקלחת ולנשים מקלחת. אני חושבת, בוודאי. כן. והתקלחנו, מתי שעשינו כולנו ביחד. כן. כל אחד בזמן שלה. כן, אוקיי. וזה החדר. אכלתי בחדר אוכל, כי היה חדר אוכל. כן. לכולם. כן. הצריף הזה הראשון שהיה על הגבעה, זה היה חדר אוכל. דווקא חדר אוכל היה מבנה. כן, מבנה, התכוונתי מבנה, צילמנו אותו. זה כבר השידור. לא, על הגבעה, לא, על הגבעה. על הגבעה יש היה שם, מבנה. אנחנו צילמנו את זה קודם, זה בתמונה שם. זה היה מבנה. אוקיי. מין מבנה, לא אוהל, כן, מבנה. מבנה. כן, מבנה אבן. אוכל היה מצוין. כן. לפי דעתי. כן. היו שולחנות בשנה הראשונה שבאתי, וגם בשנייה והשלישית. כן. שולחן כזה. עם ספסלים. ספסלים. נכון, אני אמרתי את זה. ונדמה לי 4 מצד אחד, 4 מצד שני. היה סכין אחד, אני זוכרת, ותמיד היה אצלי.
הסכו"ם היה על השולחן. לא היו סכינים. לא, אני לא יודעת, היה אחד, אוקיי. על כל שולחן היה סכין אחד. אוקיי. זהו. זהו, זה מה, ארוחת הצהריים. איך את זוכרת את החגים בקיבוץ, את החגיגות, יוצא מן הכלל. את פסח, את ראש השנה, איך חגיגו, כל הקיבוץ היה ביחד. יוצא מן הכלל. אני בפסח במיוחד, זכור לי, שיהודה שרת, שהוא היה שר החוץ. אח של שר החוץ, משה שרת, כן. הוא היה חבר קיבוץ. בסדר, ואנחנו כן. אחר כך חזרנו ב-54. כן. וב-59 עזבנו. נכון. ואז הספקתי קצת להיות איתו. אוקיי. הוא עושה סדר יוצא מן הכלל, בסדר. מה הכי אהבת בקיבוץ? שעד היום. מה הכי אהבת בקיבוץ? מה הכי דיבר אלייך בקיבוץ? מה... הכל, אהבתי את העבודה שלי. כן. את ואהבתי. האווירה, את החגים, את האווירה מצוינת. המזג אוויר, את הנוף. הייתה אווירה טובה, אהבתי את כל החברים הייתה אחדות, כולם... כולם היו ביחד. מה? כולם היו ביחד, הכל. כולם, כן, תספרי על האספות, היו אספות. כן, הייתה אספה... כל כמה זמן? אספות. נדמה לי שפעם בחודש אולי. לא. פעם בחודש. ומה, היו יושבים בחדר האוכל כולם היו יושבים בחדר ודנים על מה, על מה לקנות, איך... היה מזכיר וגזבר ודיברו, כן, כל התוכניות שלהם. בהתחלה אני הייתי חברה, קיבלתי כסף, קיבלתי חופש, וקיבלתי, כי הייתי שכירה. שכירה. שנה אחת. אז קיבלת כסף. אבא, כן. ואחרי שהתחתנתם, אז אחרי שניסינו. אז כבר הייתם חברי קיבוץ, שניכם. כן, אמרו לי, מה את רוצה? גם כסף, גם חופש, גם חבר, לא הולך ביחד. אוקיי, אז כבר לא קיבלתם כסף. אז התחתנו. הם עשו לנו חתונה נהדרת, כי אבא שלך... אתם התחתנתם פה בקיבוץ, והייתה חתונה יפה. החתונה הייתה פה, לא למעלה. אוקיי. פה. אוקיי. וחתונה מאוד מאוד יפה, ואפילו הנוער עשה לנו, אז היה נוער. הופעה. לא. לא? הם עשו מסמרטוטים, מזל הדליקו, טוב, והדליקו את זה עם מזל אש. טוב. הדליקו, טבלו את זה בנפט, והדליקו באש, וזו הייתה חוויה יוצאת מן הכלל. אוקיי. וזו הייתה חתונה מאוד יפה. כן. מה עוד את רוצה לספר? נניח ישיבות, יש עוד משהו מיוחד של הקיבוץ שאת רוצה לספר? משהו שאת זוכרת במיוחד? במיוחד שפה זה הים כמובן, זה האוצר שלהם. ואני אומרת שהיחסים היו יפים, לפי דעתי. היה כיף לחיות פה בקיבוץ. אני מאוד מאוד היה לי כיף. היה כיף. כן. והיה קיבוץ טוב. כן. אנשים נחמדים, אנשים טובים, חרוצים, כולם עבדו קשה. כולם, אני לא יודעת, אבל... הרוב עבדו קשה. לא כולם. הרוב עבדו קשה. כן, עבדו קשה, כן. לא קשה. כל אחד בענף שלו. אבל זה עבודה, קיבוץ קמים בשעה מוקדמת, צריך לחלוף פרות, תרנגולות, דגים, חקלאות, זה לא... כן. וזהו, יפה. היה כיף. יפה, אוקיי. עד כאן. אתה נולדת, כן. ורד נולדה, צחי נולד, אתה נולדת. עוד משהו. בבית ילדים, בית ילדים, כן. התינוקות, כן. אז היה רק לול אחד. לול אחד. לול זה היה מקום שבו שמו את התינוק בפנים, לול. כן. והוציאו אותם החוצה כמובן. כן. ואז כל הילדים, כל התינוקות... היו בתוך לול אחד. כל הילדים של הקיבוץ שמו בתוך לול אחד. של הכיתה. לא, של הגיל הזה, בגיל הזה, הקטנים. היו ביחד. זה את זוכרת. כן, אני זוכרת. ומה עוד? מה עוד אני זוכרת? הרבה דברים, אבל חבל שלא רשמתי. שלא רשם. טוב, בסדר. אוקיי, thank you for now. It's a little bit about, we spoke about my mother history in the kibbutz. What time she coming to the kibbutz and how she meet my father the first time because they come from different ways, different years, and different culture. ואני יכולה עוד להזכיר משהו חשוב, את החברים הוותיקים. כן, לא, זה בסדר. זה בסדר, you are still in the camera? לא משנה. Okay. Okay. So now if you want we can take a picture outside. So here we are finished. If you want we can go to show you the places.